לא יודע להתראיין, לא יודע להתראיין. תשמע, קשה לי קצת לשמוע את זה, כי זה בן אדם שכבר יותר מ-20 שנה הוא חבר כנסת. סבבה, הוא יותר מ-20 שנה חבר כנסת, ולהתראיין זה משהו שהוא עושה המון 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 שנים. אז להגיד עליו לא יודע להתראיין, אני בעד ערוץ 14, שיהיה ברור. אני חושב שצריך לבחון את זה קצת אחרת, בואו נראה את זה, כי זה רק 30 שניות. סבבה, זה רק 30 שניות, בואו נראה את זה, ואני בטוח שאנחנו נקבל פה המון המון תובנות. 30 שניות. מי שליבה את האש, אז המתנחלים שבאו לשם, הם הדליקו את האש, אבל תראי, אנחנו יהודים וערבים... למה אתה אומר שהם הדליקו, אבל הם אמרו שאתה מסית את אותם ערבים אחר כך להצית את הדירה? תשמעי, את יכולה להגיד משפט אחד? אני רק רוצה... את מוכנה להגיד לי משפט אחד, או שאת מראיינת את עצמך? לא, אני מראיינת אותך, ואני מאוד מכבדת אותך. או שתשתקי דקה ותתני לי לדבר, או שאני לא אענה לך. לא, רגע, אם אתה מדבר עליי ככה, זה... למה אתה מדבר ככה? להגיד למגישה לשתוק, טוב, קצת חונקת על הסגנון. אני רק רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה. תודיעי לי אם את רוצה לשמוע אותי וכמה זמן יש לי לענות על השבע דקות נאום שלך, כן. וואי וואי, איזה רעיון. בקיצר, אני אומר, יש פה כמה דברים שלא לקחנו בחשבון. אחד, קודם כל תשימו לב, זה שיחה טלפונית. זאת אומרת, הוא לא הגיע לאולפן והתמקם וישב, אז זה משהו שצריך לקחת בחשבון. שתיים, הרבה אנשים באים אומרים, נשמע, מה, כאילו, הוא לא יודע להתראיין, הוא לא יודע להתראיין. תקשיבו, זה אף פעם לא העניין של מה הוא אומר, בסדר? זה הכל עניין, שימו לב, מה רוצים להשיג. עכשיו, גם את זה שאני אמרתי את זה גם פה לחבר'ה, אמרתי, אוקיי, תחשבו מה הוא רוצה להשיג. אז מישהו אומר, נשמע, כל מה שהוא השיג פה בתכלס, זה שיסנאו אותו יותר. עכשיו, אני רוצה, שימו לב רגע, יש פה איזשהו, איזושהי דקות. לגבי להתראיין, בכלל אני מגיע לערוץ 14 אחת לחודש בערך, וערוץ 13 גם כן, בשנתיים האחרונות אני גם מגיע משהו כזה אחת לחודש, ואני תמיד אומר, יש משהו שרוצים להשיג, זאת אומרת, אנחנו מגיעים לשם לרעיונות, כי אנחנו רוצים להשיג משהו, אוקיי, אולי זה מיתוג, אולי זה עוד פעילות, אולי סתם להתקדם. מה שהוא השיג פה, בתכלס, זה שיזכרו אותו, שידברו עליו. לא היה לו פה איזה שזה, היא תקנה אותו. אגב, טל מאיר היא מקסימה, מי שראה, אני נגיד כאן בערוץ, התראיינתי אצלה, היא מקסימה, כן, קשה לריב איתה, אני כאילו לא יודע איך הוא עשה את זה, כאילו מוסי. לא יודע איך הוא עשה, מעל 20 שנה הוא חבר כנסת. במקור קוראים לו משה מזרחי, הוא קורדי, מישהו אומר לי, בגלל שהוא קורדי, תקשיב, הוא מה זה מה הוא השיג? תקשיבו, בגדול, מה זה לא יודע להתראיין גם? הבן אדם בא במטרה לייצר איזשהו שיח שהם יוציאו עליו את הסרטון הזה, שיהיה עליו עוד איזשהו אזכור. מבחינתו זה גם למה הוא הסכים להתראיין לערוץ הזה. וככה הוא נחשב גם יותר איש שמאל ברגע שיצא הדבר הזה. וגם כשהוא הולך עכשיו למפלגה שלו, מה שהוא השיג, אני נלך תכלס, מה שהוא השיג, זה שעכשיו הוא הולך למפלגה של מרץ, הוא יגיד, אתם רואים איזה גבר אני, ראיתם איך דיברתי, איך אמרתי לה, איך זה? אני לא אכנס כמו שהוא אומר, כן נכון, לא נכון, כי תקנה אותו שם טל. אני לא בעד לדבר ככה. בסדר? אני לא בעד לדבר ככה, אני גם חושב שאוקיי, נכון, בסופו של דבר, מה שאני רוצה שחבר'ה ייקחו מכאן, זה שתמיד יש איזה משהו שרוצים להשיג. בסדר? תמיד יש משהו שרוצים להשיג. זה העניין. פחות הקטע שלו, אנשים פה כללו אותו, והוא לא יודע להתראיין, והוא אבל, וכל מיני מילים כאלה, והוא קורדי, וכל מיני דברים כאלה. פחות האישיו. בסדר? תמיד לחשוב מה רוצים להשיג. תמיד לחשוב מה שרוצים להשיג. מישהו אומר לי, לא, מה שהוא השיג כאן, צריך הכל זה ששונאים אותו יותר. אוקיי, מי שאמר את זה, הוא לא קהל היעד. חשוב מאוד להבין את זה. וכן, גם לקחת בחשבון את זה שהוא לא הגיע לאולפן פיזית, שזה קצת אחרת. יכול להיות שגם הוא היה מגיע פיזית לאולפן, היה לו את הזמן להירגע והתכונן, הוא גם היה בא ככה מיליטנטי ותוקפני, שזה גם סבבה. בכל אופן, אני רוצה לתת ככה את הפן הזה, של תמיד לחשוב מה אנחנו רוצים להשיג ברעיון. נגיד, הוא לא יודע להתראיין, לא יודע להתראיין, הבן אדם מעל 20 שנה בפוליטיקה. אז לקחת את זה בחשבון, מה רוצים להשיג.